אבל יש לי פה שליחות שאני לא יכול להתעלם ממנה, כי ראיתי את הפוטנציאל של החברה הישראלית. אני לא יכול לקבל את זה שיהודי יבוא יגיד שרוב החברה הערבית הישראלית לא רוצה להיות חלק, או שהם מחבלים. ואני לא יכול לקבל את זה שבחברה הערבית באים אומרים שהיהודים גזעניים. לא מקבל את זה. לא אקבל את זה. אעמוד איתן מול כל אחד ואחד וגול מכל כל הספקנים שיש. והנה בשבועיים האחרונים צצו יותר ויותר ספקנים. נו, אחרי בסדר. כל הטרור ואחרי כל הלינצ'ים ואחרי כל הפיגועים ברחובות, אתה באמת מאמין שיכול להתקיים פה דו קיום אמיתי? כי אני יודע את האמת. ואני רואה אותה. ומצד אחד אני רואה מה קורה מאחורי הקלעים של החברה הערבית הישראלית, ואני רואה שהרוב הדומם הזה, השקט, שלא מעז לדבר, כי הוא מפוחד. ואני מבין למה הוא מפוחד. אני חווה את זה על עצמי. אם לא היה לי את החוזק המנטלי, שאפרופו, את יודעת, זוכרת, עוד לפני שבכלל התחלנו את השידור, אמרת לי, מה, תחזור על הצבא? הייתי, למרות שנפצעת, אמרת לך, דווקא בגלל שנפצעתי, ועברתי את השיקום, החוזק המנטלי הזה שקיבלתי, בכל מה שקרה לי, מאפשר לי היום לעמוד מול אותם קיצונים משני הצדדים, ויש משני הצדדים מיעוט קיצוני אלים, אלים מאוד ומאיים. ודווקא בגלל זה אני עוד יותר, ובגלל זה אני יודע מה קורה, אני יודע גם את האמת. אז איך נצליח לשקם את האמון? תראי, קודם כל, אני חושב ש... יש סיפור קצר משני הצדדים שיכול פשוט לחשוף לך את האמת על כל מה שקורה כאן. כשהגעתי לדבר בפני מכינה קדם צבאית, ניגש אליי, תלמיד מכינה קדם צבאית, ואמר לי, עשיתי עליך גוגל, ואני יודע מי אתה. ומבחינתי אני רוצה להגיד לך שכל הערבים מחבלים. ועוד הוסיף לי שהערבי טוב זה ערבי מת. אוי. בפנים. שאלתי אותו שאלה הכי פשוטה. כמה חברים ערבים יש לך? אין לו. ברור. אמרתי, יושב, תקשיב להרצאה. הוא אחרי ההרצאה שלי, כשבהרצאה שלי אני מראה עובדות, נתונים, פרויקטים של ערבים ויהודים ביחד, כי ישראלים עושים דברים ביחד. הוא ניגש אליי ואמר לי, אני מצטער. דיברתי מתוך בורות. לא ידעתי 99% מהדברים האלה. זאת אומרת שאתה אמר שהמצב הוא בורות. כשהגעתי לבית ספר בנצרת, אחד התלמידים בא אליי, אמר לי, אתה בוגד. כל היהודים גזענים, הם לא רוצים אותנו פה. אמרתי לו, על מה אתה מדבר? כמה חברים יהודים יש לך? אפס. אפס. אחרי ההרצאה שלי, הזמנתי אותו אליי לעמותה, אמרתי, בוא תראה את הפרויקטים שהם בין יהודים וערבים. עכשיו, אתה רוצה לשמוע את התכלס? הבחור שקרא לי מחבל, והבחור שקרא לי בוגד, שניהם היום מתנדבים אצלי בעמותה, וכשיש פעילות מסוימת, הם הראשונים להתחבר ביחד ולהגיד, אנחנו ביחד. סיפור של החברה הישראלית מבחינתי. הכל עניין של בורות, והכל עניין של לחשוף ולהוריד סטגמות בין שתי החברות האלה. אעשה את זה עד סוף חיי.